מה אתה עושה? להתחיל? כן, נו, למה אנחנו מצלמים? אוקיי. האירוע הכי גדול קורה בחיפה. קאט, עוד פעם. הכי גדול קורה... קאט, אני חייב שתוריד את המשקפיים. בחיים אני לא מוריד את המשקפיים. האירוע הכי גדול קורה בחיפה. האירוע הכי גדול קורה בחיפה. מה אתה עושה? די, נמאס לי. אתה לא יכול להחליף אותי. האירוע הכי גדול קורה בחיפה. סליחה, מה את עושה? עיר הנוער חיפה 2010, השנה בשידור חי. אז חפשו אותנו בפייסבוק של עיריית חיפה ובאתר של בית מילר.